אני יאיר, ובעצם ב-15 שנים האחרונות בכל מיני קונסטלציות אני מתעסק בתחום הסקיוריטי, כשאת העשור הקודם ביליתי הרבה מאוד מהשנים שלי בתחום ה-Web Application. אני רואה פה הרבה מאוד פנים מוכרות מהתקופה הזאת. ביליתי הרבה זמן ב-WatchFire, אחרי שנמכרנו גם ב-IBM, זאת תקופה מאוד מעניינת. ובעצם ב-4 שנים האחרונות אני מתעסק בתחום של מובייל, הקמתי את חברת SkyCure, יחד עם עוד מישהו שאתם אולי מכירים, שנקרא עדי שער רבני. ובעצם מה שאנחנו מתעסקים בו זה בעצם מפתח כלים שיודעים לזהות ולעצור תקיפות על מובייל דווייסס. מתעסקים הרבה בנטוורק, הרבה במלוור, הרבה בחולשות. והיום בעצם אני הולך להתמקד בתחום של מלוור. לפני שאני אתחיל, רק וידוי אישי, אני אבא מאוד מאוד גאה לבן בן שנה וחצי, מאוד מאוד מומלץ, חוויה טובה, אבל יש משהו פחות, שפחות מדברים עליו, וזה החלק הפחות זוהר של האבהות, וזה שילדים נוטים לחלות הרבה. אז לצערי חטפתי במחלה, לא רציתי לבטל את ההרצאה היום, אבל פה אתגר מעניין בין בחילה לבין הרצאה, אני מקווה שננצח. אז בוא נתחיל. בסופו של דבר, מה שאני הולך לדבר עליו היום הוא בעצם כמה נושאים. אני אתחיל בלדבר על תחום של malware ומובייל malware ספציפית, ולדבר בעצם על דברים שאנחנו רואים בשטח, ותקיפות די מעניינות שאנחנו רואים סביב מובייל דווייסס. בהמשך אני הולך לדבר על מחקר שפרסמנו מוקדם יותר השנה, שבסופו של דבר מראה שאפליקציה די פשוטה לאנדרואיד יכולה למעשה לנטרל אפ סנדבוקסינג ללא רוטינג של המכשיר. נדבר טיפה איך זה אפשרי ולמה זה בעצם צריך מאוד לעניין אותנו. ובעצם החלק השני של ההרצאה ידבר על הגישות הקלאסיות של ניתוח של מלוור. נדבר על סיגנצ'רס, נדבר על סטטיק אנליסיס, נדבר על דינמיק אנליסיס, וכמובן נדבר על מה הבעיות האינרנטיות של הגישות האלה. ולקראת סוף ההרצאה אני מקווה ומתכנן לעשות הדגמה חיה של פניית מלוור, שמראה בעצם מהן הבעיות המהותיות של גישות קלאסיות של זיהוי של מלוור. אז בואו נתחיל. בחרתי להתחיל את ההרצאה עם הדבר הזה, זה וירוס פינג פונג, אני חושב שזה הווירוס הראשון שאני ראיתי בחיים שלי, זה, אני חושב שנתפס פעם ראשונה בשנת 88. מי פה אגב זה מוכר לו? שירים ידיים? רק שתדעו שזו אינדיקציה לגיל שלכם, אז אני לא בטוח שהייתם צריכים להרים ידיים, אבל בסופו של דבר הדבר הזה היה דוגמה מאוד מעניינת לאיך שתחום המלוור למחשבים התחיל. זאת אומרת, זה היה די מעצבן, זה היה, הייתי מסכם את זה כחוסר נוחות למשתמש, אבל עדיין אפשר להמשיך לעבוד עם המחשב ולעשות מה שאנחנו רוצים. אם נעשה fast forward, 25 שנים קדימה, למעשה אנחנו כיום בעידן שבו אנחנו רואים, לא צריך לדבר על זה יותר מדי, כמות אדירה של תקיפות על מחשבים, על ארגונים, על מדינות, אז אפשר לדבר על סטאקסנט, אפשר לדבר גם על מה שבעצם קונפירמד החל מהשנה, שזו הייתה תקיפה של רוסיה על אוקראינה, על תשתיות קריטיות שלה. ומה שאני בעצם בא לדבר עליו היום, שאנחנו רואים את התחום של מובייל מלוור, עובר אותה אבולוציה, רק הרבה יותר מהר. זאת אומרת, לפני כמה שנים, אני זוכר, היה הרבה מאוד דיבור על אדוור, על כל מיני וירוסים לאנדרואיד לא סופר מעניינים וחמורים. מצד שני, כמו שנראה היום, אנחנו רואים בעצם הרבה יותר תקיפות, גם על אנדרואיד וגם על iOS, ואנחנו רואים גם דברים יותר מעניינים. אנחנו רואים SMS fraud, אנחנו רואים תקיפות על אפליקציות בנקאיות, כיום כמות אדירה מהתקיפות היא מגיעה דרך מובייל דווייסס, ואנחנו רואים גם דברים הרבה יותר חמורים מזה, ואני חושב שהנקודה הגדולה פה היא שפשוט, אם אתם רגע חושבים על מה זה הטלפון הנייד, על הטאבלט שלכם, מחשב לכל דבר, די מתוחכם, מכיל המון מידע רגיש, ולכן גם תקיפות קלאסיות, האינטרס הוא מאוד דומה, זאת אומרת, לגנוב את המידע מהמכשיר שלכם, דברים כאלה, לגשת אולי לעוד מערכות, קלאוד וכולי, אבל מה שמיוחד במובייל דווייסס, ואני חושב שלאחרונה, ממש לפני שבועיים, קיבלנו תזכורת מאוד חזקה לזה, שזה למעשה מכשיר המעקב האולטימטיבי, שאי פעם מומצא. זאת אומרת, הוא איתנו כל הזמן, הוא דלוק כל הזמן, בניגוד ללפני עשור, יותר קשה לפרק את הסוללה כשלא בא שישמעו אותך, והמשמעות בעצם של השתלטות עליו היא חמורה בטירוף. אפשר בעצם בתקיפה מוצלחת לראות איפה אנחנו, עם מי אנחנו נפגשים, למה אנחנו נפגשים, מה אנחנו אומרים כשאנחנו בטוחים שאף אחד לא מקשיב. וזה די לא נעים, כמובן שאני מתייחס כמובן לפגסוס שנחשף לפני כמה שבועות, אחרי די הרבה שנים שהיה בשימוש, והוא לא התשתית היחידה שנמצאת בשימוש.
הדבר השני, לכיוון של בעצם מה הופך את החיים של תוקפים ליותר קשים, הוא בעצם שני דברים שאני חושב שהם טובים שנבנו במערכות הפעלה למובייל. הדבר הראשון זה התלות הדי מרכזית בפאבליק סטורס. משמעות היא כמובן שלאפל ולגוגל יש אפשרות לעשות ריוויו מעמיק, להשתמש בכל מיני כלים ונסות לנקות את החנויות שלהם, וזה אכן מה שקרה בשנים האחרונות. זה בעצם יצר אתגר לתוקפים של דיסטריביושן, איך אתה מגיע לקורבנות שלך. הדבר השני הוא שלמעשה יש לנו כבר דרך שאנחנו די רגילים לעבוד במוביל דווייס, ולפעמים אנחנו רואים ניסיונות תקיפה שדורשים מהמשתמשים לעשות דברים פחות טבעיים, ולכן אולי הם פחות אפקטיביים. ואני רוצה טיפה לדבר על מה אנחנו בכל זאת רואים בשטח, ואני אדבר על דברים שראינו בשנה האחרונה. מתחיל עם אקסרד גוסט, כמה אנשים מכירים? אוקיי. תקיפה, אני חייב להגיד, מאוד מעניינת. התקיפה שם הייתה שבעצם תוקפים החליטו ליצור גרסה ריפקג', גרסה שנראית אותו דבר, של Xcode, של סביבת הפיתוח ל-iOS, והיא בעצם הופצה בעיקר בסין, אבל לא רק. זאת אומרת, אנשים הורידו את הסביבת פיתוח, השתמשו בה, בנו איתה את האפליקציות שלהם, ובעצם שלחו אותם לאפסטור. עכשיו מסתבר שמבין הקורבנות היו גם למשל המפתחים של וויצ'אט, שלא יודע אם אתם יודעים, זאת רשת אינסטנט מסג'ינג עם מאות מיליוני משתמשים בעולם, נחשבת אחת הגדולות בעולם. ומה שקרה שם זו דוגמה לדעתי מדהימה, כי בעצם אנשים יצרו את האפליקציה שהם כבר שנים יוצרים, שלחו אותם לאפסטור, ויש פה אלמנט של ריפיוטיישן, כאילו הרבה מהדבלופרס האלה הם דבלופרס ידועים, ולכן האפליקציות שלהם שהיו כבר נגועות בקוד המקורי פלוס משהו מירושה שנכנס לאפסטור, אושרו על ידי אפל, אפל פספסה את זה. ובעצם כתוצאה מזה, לאורך זמן אנשים הורידו מהאפסטור, קיבלו בעצם גרסות רעות, עד שהסיפור הזה התפוצץ בעצם סוף שנה שעברה. הדבר השני שאגב נחשף טיפה אחרי זה, הוא עוד קמפיין ל-iOS שנקרא E-Spector, ושם הסיפור היה מעניין. בדומה ל-Xcode Ghost, עוד פעם קמפיין שעבד גם על מכשירים שהם jailbroken וגם כאלה שלא. ובמקרה הזה בעצם מה שעשו זה בעצם הפיצו בכל מיני דרכים את אפליקציות מרושעות, לא דרך האפסטור, דרך מכניזם שנקרא Enterprise Provisioning Profiles. זה בעצם המנגנון שמאפשר לארגונים לייצר אפליקציות פנים ארגוניות לשימושים מאוד מאוד טובים, אבל בעצם אם חושבים על זה, אותו מנגנון אפשר ועדיין מאפשר to some extent להתקין על כל מכשיר iOS, אפליקציה שלא עברה ריוויו של אפל. והדבר המעניין בקמפיין הזה, שלמעשה הוא השתמש במה שנקרא Private APIs, יכולות שיש ב-iOS אבל אפל לא מאשרת להשתמש בהם בפאבליק סטור שלה, וזה אפשר לווירוסים האלה, לא יודע, להסיר לכם בצורה שקופה אפליקציות, להתקין בצורה שקופה אפליקציות, להסתיר אותן מכם, והרבה מאוד דברים כאלה. אז אלה סתם שתי דוגמאות, כמובן שראינו בשנה האחרונה עוד דוגמאות עוד יותר מעניינות, כמו ACDCiver וקמפיינים אחרים. הדבר השני שאני רוצה לגעת בו הוא בעצם מה קרה באנדרואיד בחמש שנים האחרונות. זאת אומרת, לפני חמש שנים, אם היית הולך לגוגל פליי, היית רואה כמות אדירה של מלוור, פשוט הציף את הגוגל פליי, וזאת הבעיה שהחתימה את הברנד של אנדרואיד לדעתי עד היום. ומה שקרה בעצם, גוגל, יש פה גם נציגים של גוגל, עשתה עבודה מאוד מאוד יפה, לדעתי ממש ממש שיפרה את הפאבליק סטור שלה, באמצעות כל מיני כלים, סטטיק ודינמיק, שמנסים לנתח את האפליקציות שמוגשות ולנסות לנקות. וזה אכן, אני לא יכול להגיד שהסטור נוקה, אבל הוא הרבה יותר נקים בעבר. וזה בעצם דחף לשתי תופעות מעניינות שאני האמת אגע בהן היום. התופעה הראשונה היא תופעה שנקראת Repackaged Apps, ניגע בה יותר מאוחר בהרצאה, אני אפילו עושה הדגמה שלה, וזה דרך להתמודד עם העובדה שכרגע רוב הווירוסים מופצים מחוץ לגוגל פליי, אלא ממקורות של צד שלישי. והדבר השני זה שהיא גרמה לאפליקציות המרושעות להרשות לעצמן להיות גם יותר אגרסיביות ולנסות לעשות דברים יותר מעניינים. ואחד הדברים שאני רוצה לגעת בהם עכשיו, וזה משהו שהתעסקנו בהם בו מוקדם יותר השנה, זה האתגר הבא. איך אתה יכול לנטרל App Sandboxing באפליקציה רגילה של אנדרואיד, מבלי לעשות כמובן רוטינג לדווייס? אז בואו נעשה מעבר מאוד מאוד מהיר על העבודה שעשינו ועל המוטיבציה שם. אז דבר ראשון, למי שלא מכיר מה App Sandboxing אומר, בגדול זה קונספט מדהים של מערכות הפעלה מודרניות, של Mobile Operating Systems, ומה שהוא בגדול אומר זה שאפליקציה שאתה מוריד ומריץ אותה, היא לא יכולה לגשת לאן שהיא רוצה או לכל משאב שהיא רוצה, היא
בעצם מופרדת מהסביבה שלה, מאפליקציות אחרות וגם ממערכת ההפעלה. והרעיון פה זה לנטרל את היכולת לעשות נזק מאוד חמור. זה בעצם מה שמאפשר לנו לתת לילדים שלנו או לחברים שלנו להוריד משחק, וגם להשתמש בבנק או באפליקציה הארגונית שלנו על אותו מכשיר. זה מה שאמור להרגיע אותנו. וכשהתחלנו להסתכל על זה, מיד חשבנו על מנגנון שכל פעם שמכניסים אותו למערכות הפעלה, כמובן יש בעיות איתו, וזה קונספט של accessibility, APIs ויכולות שנועדו להקל על אנשים עם מגבלות. למשל, אנשים שלא רואים טוב, שיוכלו לשמוע מה מופיע על המסך. זה סתם כמה רפרנסים לדברים שראינו לאורך השנים עם היכולות האלה, גם בווינדוס, גם ב-iOS. כל שנה אני שומע על פרסום שבסירי, כשאתה משתמש בסירי, אתה יכול לגשת למידע רגיש של המכשיר בלי שיש לך את הסיסמה. כשהשתמשנו והסתכלנו לאנדרואיד, אז למעשה ראינו תשתית, שאני חושב שמפה גם משתמש באנדרואיד. אני בישראל או בארצות הברית, תזכורת יפה. אז זאת יכולת מאוד מאוד חזקה שיש באנדרואיד. בסופו של דבר, מה שהיא מאפשרת היא באמת להקריא לך, כמישהו מוגבל את מה שמופיע על המסך למשל, וגם כמובן לבצע פעולות באפליקציות אחרות, שזה מאוד מאוד ערכי לדברים טובים, אבל זה כמובן הפנטזיה של תוקף. אם אני מקבל כאלה הרשאות כאפליקציה, אני יכול לעשות קסמים, לנטרל כל מיני דברים מעניינים. אז רוצה להציג לכם איך נראה התהליך של אישור הרשאות כאלה לאפליקציה שמותקנת על המכשיר. כמובן המפתחים של אנדרואיד הבינו את הבעייתיות עם הדבר הזה, ובעצם בשביל שאני כקורבן אושפע מאפליקציה מרושעת שתנסה להשתמש ביכולת הזאת, אני צריך בעצמי ללכת לסטינגס, לאקססיביליטי, ללחוץ על האפליקציה שעכשיו התקנתי, על השם שלה, לראות את הוורנינג, לנסות לאשר את זה, לקבל עוד וורנינגס, וזה בפירוש תהליך לא טבעי ולא רגיל, ולכן בעוד שראינו ניסיונות להשתמש ביכולת הזאת בעבר, לא ראינו large scale success של כאלה קמפיינים. בסדר? מסורבל מדי. ופה אנחנו בעצם מגיעים למה שאנחנו בנינו והראינו. והנקודה הייתה איך אתה יכול ליצור ולהגיע לכזאת יכולת, ללא לעבור בכל התהליך המייגע והלא סביר שקורבנות יעשו. מה שעשינו זה בעצם הסתכלנו, אנחנו חיפשנו משהו גנרי, לא איזה implementation flow, ובעצם הסתכלנו על יכולת מאוד פופולרית, ואגב מאוד מאוד טובה שיש באנדרואיד, מי שפה משתמש באנדרואיד בטח ראה את זה בפייסבוק, בצ'אט ודברים כאלה, וזה יכולת של draw over apps, זאת אומרת היכולת לבוא ולהגיד שאני כאפליקציה, נגיד אם שלחו לי הודעה בפייסבוק, אוכל לשים את הפרצוף של מי ששלח לי את ההודעה על כל אפליקציה אחרת, בשביל לתת את ההתראה בצורה נוחה. ומה שגילינו זה בעצם שיש שתי יכולות לפיצ'ר הזה, שכשמחברים אותם ביחד משהו די מעניין קורה. הדבר הראשון הוא כמובן היכולת להלביש משהו על המסך מתי שבא לי, והדבר השני זה עוד פלג שמה שהוא אומר זה כשילחצו על האוברלי שיצרתי, אני לא אקבל את הלחיצה, אלא הלחיצה תפעפע לשכבות שמתחת. ואם אתם רגע מחברים את כל זה למה שדיברתי עליו עד עכשיו, כמובן שיש פה בעיה די חמורה. אני רוצה להדגים אותה. רגע אחד. אוקיי. אז בעצם מה שאתם רואים פה זה משחק שאנחנו יצרנו, מתנצל, הוא לא משחק מאוד טוב, אבל הרעיון הוא בעצם, מי שמכיר ריק אנד מורטי, זה שאתה בעצם אמור בעצם ללחוץ על המיסקסים, כמו כזה מכה על עכברים כאלה בפרקי שעשועים, ובמקרה הזה שחקנו מאוד טוב, לחצנו 3 פעמים, ומה שחשוב להבין זה ש... ואני חושב שזה ברור לכל מי שנמצא פה, שכששיחקנו במשחק הזה לא ראינו בשום רגע את הדיאלוגים המפחידים והמטרידים האלה, מה שקרה כמובן ברקע זה שכששיחקנו, המשחק פתח את הדיאלוגים ברקע, שם את האוברלי מעל, וכשלחסנו על המיסקסים למעשה אישרנו את כל הדיאלוגים המטרידים. זאת אומרת, מאותו הרגע, אותה אפליקציה, לדעתי מאוד יפה, לא בטוח שאתם מסכימים, הפכה להיות לא משחק, אלא כמובן כלי תקיפה. במקרה הזה אנחנו מדגימים את כתיבת מייל בג'ימייל, חשוב להדגיש שכל אפליקציה שבדקנו, כולל Secure Containers, פגיעה על אותה בעיה, זה לא בדיוק פגיעות, זה בעיה ברמת הדיזיין של מערכת ההפעלה.
ובמקרה הזה אני חושב שהסיפור פה די ברור. אני פה כותב הודעה, אפילו בדרך מחקתי איזה משהו שלא רציתי שהמנכ״ל שלי, שהוא גם השותף שלי, יראה. ובעצם הדבר המעניין הוא שכשאם אנחנו נלך לאפליקציה השנייה, לריק אנד מורטי, נראה שהיא לא משחק יותר, למעשה היא הקליטה כל פעולה שעשיתי באפליקציה אחרת. זאת אומרת, ממש סירסנו את הסנדבוקסינג עם יכולות די מוגבלות ולא מיוחדות. אוקיי, אז הדבר הזה למעשה הוא עם השלכות מטרידות, אבל אחד הדברים שנתקלנו בהם כשגילינו את זה, וגם כשדיברנו עם גוגל, שכמובן לתקשר בצורה רספונסיבל על מה שגילינו, בעצם נתקלנו באמירה שאמרה שבעצם הדבר הזה רלוונטי עד לקיטקט, ובאנדרואיד 5 למעשה הדבר הזה נפטר. כשהאמירה בעצם הייתה נכונה, אבל נכונה חלקית. מה שבעצם קורה מאנדרואיד 5 זה שכשיש כפתורים קריטיים, כמו ה-OK, הפעולה האחרונה באישור הדיאלוג הזה, בעצם אי אפשר לשים אוברליי שיפעפע את הלחיצות, זה לא אפשרי. ומי שפה מגיע מעולם ה-Web Application כמובן מבין לאן אני הולך, וזאת הסיבה שאגב קראנו לזה Accessibility Click Checking, למרות שטכנית צריך לקרוא לזה TAP. ג'קינג, וזה היה רפרנס כמובן לעולם הווב. מה שבעצם הראינו זה שבשביל להתמודד עם המגבלה הזאת, מה שאתה יכול לעשות זה בלחיצה האחרונה שאתה רוצה שהקורבן שלך ילחץ, אפשר פשוט ליצור חור. והחור הזה הוא כל כך קטן, שאין דרך להבין מה יש מאחורי זה. זאת אומרת, כשאנחנו לוחצים פה על החור הזה, אנחנו למעשה מאשרים את ה-OK, ובעצם מאפשרים תקיפה גם על כל המערכות האלה. באנדרואיד 6 אגב, יש עוד מיטיגיישן נחמד שמקטין את החשיפה לזה, אבל לא מבטל את התקיפה. טוב, זה היה החלק הראשון. בואו נדבר טיפה על, באמת על, על טכניקות של ניתוח אפליקציות לשם מציאה עם מרושעות. החלק הראשון ישקיע בו ממש 20 שניות. סיגנצ'רס, תחום שקיים כבר 30 שנה, כשבונים אותו ועושים אותו נכון הוא בסופו של דבר מדויק, אבל הבעיה שלו היא כמובן שנורא נורא קל לעקוף חתימות, וזה משהו שאנחנו כתעשייה חווים הרבה מאוד שנים. הטכניקה השנייה, שהיא טכניקה שהיא בשימוש באינסוף תחומים, גם בתחום של Application Analysis וגם בתחום של Anti-Malware, היא כמובן Dynamic Analysis. בגדול הרעיון שם הוא שאתה ככלי יכול לקחת אפליקציה שאתה רוצה לבחון אותה, להריץ אותה באיזושהי סביבה, בסוג של סנדבוקס כזה, ולראות איך היא מתנהגת. לפי ההתנהגות אתה יכול להסיק האם היא עושה דברים מרושעים. יש בעיה עקרונית עם Dynamic Analysis, ואנחנו רואים כל מיני דברים בשטח שמנסים להתמודד עם האיום הזה, וזה שבסופו של דבר בשביל לזהות משהו מרושע, אתה צריך שירוץ לך על, על המכשיר. והגישות בעצם אומרות כזה דבר, בוא כשאנחנו רצים כאפליקציה מרושעת, ננסה לגרום לסנדבוקס לא לתפוס אותנו. זה יכול להיות על ידי זה שנסתכל, לא יודע, מאיפה זה רץ, מה ה-IP של זה, האם זה מאמזון, ואולי כשאנחנו בסביבה שהיא חשודה לא נריץ לוגיקה מרושעת. זה יכול להיות לנסות לחכות, לעשות משהו שהוא קשור ל-action based. אז אני אוהב לתת דוגמאות של, לא יודע, לשים לוגיקה מרושעת בשלב השלישי של המשחק. הסיכוי שהמחשב יגיע לשלב השלישי הוא כמובן לא גבוה. האמת היא, ראיתי ממש לפני כמה ימים פרסום של קספרסקי על אפליקציה שנקראת Guide to Pokemon Go, משהו כזה, לא משחק Pokemon Go. היא הורדה בין 500,000 ל-1,000,000 פעמים, ומה שקרה שם זה בדיוק כל הדברים שמופיעים לי על המסך. זאת אומרת, אפליקציה מרושעת, אבל היא חיכתה כמה זמן, היא חיכתה עד שאתה רואה, שהיא רואה שאתה מסיר ומתקין אפליקציות אחרות, ואז היא חיכתה עוד זמן, ואז היא טענה דינמית קוד מהשרת, ואז הקוד המרושע בעצם עשה רוטינג למכשיר שלך. וכל המניפולציות האלה נועדו בעצם להתמודד עם ניתוחים דינמיים של קוד. תחום השני הוא כמובן Static Analysis, ושם הרעיון הוא בצורה סטטית להסתכל על האפליקציה, לפתוח אותה ולנסות להסיק בכל מיני צורות האם היא עושה דברים מרושעים. אחד מהתחומים והטכניקות הכי נפוצות נקראת Taint Analysis, שבסופו של דבר הרעיון שם זה להסתכל על הקוד, למדל אותו ולנסות לראות האם יש פעפוע של מידע בין קטעי קוד שמכילים מידע רגיש, לבין קטעי קוד שאולי יכולים להדליף אותו החוצה ודברים כאלה. תן פה הדגמה מאוד פשוטה של הרעיון. אז בואו נניח רגע שיש לנו מתודה בקוד שהיא לוקחת מידע כמו, לא יודע, את השיחות האחרונות שלי על הטלפון.
אני יכול לראות בצורה של ניתוח הקוד שזה מפעפע למשתנה שנקרא דאטה, לאחר מכן מפעפע באיזושהי מניפולציה לדאטה 2, ואז אני רואה שדאטה 2 בעצם נשלח החוצה לאיזשהו שרת. אז בעצם אני יכול לטעון שיש לי פה בעצם חיבור בין סורס, בין איזושהי פונקציה שהיא מכילה מידע רגיש, לבין סינק, שזה בעצם מבצע איזושהי פעולה שאני לא רוצה שהסורס יפעפע עליו. וזה אחלה טכניקה, המון המון טכנולוגיה סביב זה לאורך השנים. אחת הבעיות האינרנטיות של הגישה הזאת היא סוג של טרייד אוף כזה, ואני רוצה לתת איזושהי הדגמה פשוטה שתדגים מה הדילמה פה, מה הקושי שאנחנו רואים. אז בסופו של דבר, אם אנחנו חושבים בצורה יותר כללית, יש לנו כל מיני סורסים שאנחנו מחפשים, יש לנו כל מיני סינקים בקוד, ואנחנו רואים כל מיני רצפים של פעפוע של מידע. וכשהתרחיש הוא מאוד מאוד פשוט, מעבר בין המשתנים, אז הסיטואציה היא די פשוטה. אבל אחד מהדברים המעניינים זה למשל מה קורה אם יש לך מערך, ואתה רואה על ידי ניתוח של הקוד שיש פעפוע מהסורס למערך הזה, ולאחר מכן אתה רואה עוד קוד שיודע לקחת מידע מהמערך ומעביר אותו לסינק. נושא הבעייתי הוא שבעצם אנחנו מסתכלים על הקוד בצורה סטטית, ולכן קשה לדעת, אולי הכנסנו את המשתנה הרגיש, את הערך הרגיש לתא ראשון, ואחרי זה בקוד זה יצא מהתא השלישי. במקרה כזה אין שום דליפה של מידע, ואתה לא אמור להתריע על זה. ואז בעצם יש דילמה של הקוד, האם הוא מעדיף שיהיו לו יותר false positives, או יותר false negatives. זה דבר שהוא בעצם אתגר מאוד מאוד גדול בתחום הזה. שאלה מה יותר כואב לך, false positive או false negative. דבר נוסף, דוגמה נוספת, נורא נורא פשוטה, זה שאתה יכול לכתוב קוד כזה. קוד הזה בסופו של דבר, אתם לא רואים פה שום חיבור ישיר בין דאטה לדאטה 2, נכון? מצד שני, אם אתם מסתכלו על המימוש הזה, זה בעצם העתקה של מידע מדאטה לדאטה 2. אתה מדי יכול לעשות פה גם הסתה קיסרית או דברים כאלה, שיהפכו את ההסקת מסקנות של הקוד שמנתח את האפליקציה ליותר קשה. הסתה קיסרית זה כאילו להעביר שכל תו יהיה באיזשהו יותאם לתו אחר בטקסט. וכמובן, כמובן, כמובן, הבעיה הכי גדולה של סטטיק זה שאנחנו רואים יותר ויותר אפליקציות שבסופו של דבר החלק המרושע בהן הוא לא האפליקציה שמגיעה מהסטור או ממקור צד שלישי, אלא שהקוד בעצם נטען דינמית מאוחר יותר, יכול להיות גם מהשרת. אז את הדוגמה הזאת אני אדבר לה טיפה יותר בפירוט עוד מעט. הדוגמה השנייה היא אגב דוגמה מעניינת כי המון המון שנים רלוונטית ולא ראיתי מספיק שיח עליה, והיא, זוכר שעוד דיברנו עליה הרבה בתקופת WatchFire ו-IBM, והיא בעצם Hybrid Apps. בהגדרה כשאתה מדבר על אפליקציה שלמשל נבנתה ב-PhoneGap, יש לך חלק native שיש לו כל מיני יכולות, ויש לך חלק שנטען בעצם ב-HTML, דינמית כל פעם כשאתה מריץ את האפליקציה. ולכן אין שום בעיה לתוקף להחליט שכשגוגל עושים review או אפל עושים ריוויו לאפליקציה, הכל יתנהג רגיל, ועוד כמה חודשים בעצם האפליקציה תתחיל לעשות משהו אחר לגמרי. וזאת כמובן בעיה נוספת שאנחנו רואים. אוקיי, הנקודה פה שאני רוצה להציג וגם לעשות עליה הדגמה קצרה, היא כשאתה מחבר את כל הדברים האלה ביחד, יש לך איזשהו מידול די ברור ודי חזק למה אתה צריך לעשות אם אתה רוצה ליצור אפליקציה. תעשה דברים מאוד רעים, אבל מנועים קלאסיים, בלי אולי שיפורים ייעודיים לזה, פשוט לא יתפסו, לא סטטית ולא דינמית. כשבאמת הקונספט הוא, הקוד לא מגיע בהתחלה, והקוד נטען דינמית לפי החלטות של התוקף. בסדר גמור. אז אני פה אעבור למחשב. טוב, אז מה שאני הולך לעשות, אתם אגב שומעים אותי ככה, בסדר? חבל שלא התחלתי ככה, לא. אוקיי. אוקיי. עכשיו בסדר? אוקיי. מה שאני הולך לעשות זה למעשה לקחת אפליקציה, ולמעשה להראות לכם בכמה שלבים די מהירים איך אני בעצם יוצר גרסה עטופה מחדש שלה, עם לוגיקה מרושעת, שתיישם את חלק מהקונספטים שדיברנו עליהם עכשיו, ומקווה שיהיה נחמד. בואו נתחיל. בזמן שאני פותח את זה אני רוצה להעביר למה בכלל ריפקג'ד מעניין. ריפקג'ד מעניין מכיוון שכשאתה לא נמצא בגוגל פליי, אתה צריך כתוקף ליצור אפליקציות שיהיו מפתות לאנשים להוריד אותן. אז בדרך כלל תוקפים לוקחים אפליקציות פופולריות, פוקימון גו זה נגיד דוגמה מאוד ידועה, שאנחנו ועוד חברות הצלחנו לזהות בזמן אמת כאפליקציה שתרגטו, לקחו את פוקימון גו, ובעצם יצרו מתוכה גרסה חדשה שמתנהגת אותו דבר,
עדיין אפשר לשחק בה, ומצד שני הכילה בעצם לוגיקות מרושעות. גם יותר קשה לזהות תקיפות כאלה, וגם כמובן הן גורמות להרבה אנשים, במיוחד במקרה של פוקימון גו, להוריד את הגרסה הזאת ולא את הגרסה המקורית, כי למשל במקרה הזה, עוד פעם אתם נראה לי מבוגרים מדי לפוקימון גו, לפחות רבים מכם, אבל הדבר המעניין זה ש... סליחה, אני חוזר בי, תמחוק את זה מהקלטה, סליחה. זה... אחד... אני יודע, שמתי לב, אני רואה, כן. אחד מהדברים המעניינים זה שלמעשה פוקימון גו לא היה זמין הרבה מאוד זמן בכל העולם, ולכן בכלל זה הגדיל את כמות האנשים שהורידו גרסאות לא מקוריות ומרושעות בלי שהם ידעו על זה. אז בוא נראה איך הדבר הזה נראה. מה שאני בעצם מציג עכשיו זה מכשיר עם אנדרואיד 5, והאפליקציה שבחרתי להדגים עליה היא AA, משחק מאוד מאוד נחמד. בסופו של דבר משחק קטן שמאוד מאוד נוח לשחק איתו. אני פה לא מומחה בזה, אני פה נפסל. ואנחנו בעצם נשחק על הדבר הזה. אז בואו נראה איך הדבר נראה. אוקיי, אז אני בעצם יצרתי לשם מהירות ההדגמה כמה סקריפטים, אני אדבר עליהם מהר ואני אסביר מה בעצם כל שלב אומר. אני חייב לציין שהתקיפה הזאת היא בסופו של דבר מאוד מאוד פשוטה. הדבר הראשון שאני עושה, אני בעצם מייצר מפתחות שלאחר מכן אשתמש בהם בשביל לחתום מחדש על ה-AA הזה, על המשחק הזה, הפעם דרכי. והדבר הבא שאני הולך לעשות זה בעצם להשתמש בכלי שנקרא APK Tool, בשביל לקחת את ה-APK המקורי ולפתוח אותו לכל ה-resources שלו, לכל ה-binaries וכולי, ששאני אוכל לשחק איתם קצת. בואו נראה מה הנקודות שבהן בעצם נרצה לגעת. דבר ראשון, אנחנו רואים פה את האנדרואיד מניפסט שמגדיר את ההגדרות של האפליקציה. אני רואה פה כל מיני פרמישנס, אני אולי ארצה להוסיף עוד פרמישנס לגרסה החדשה שלי, שתוכל לעשות דברים יותר מעניינים. ופה אני גם רואה מה האנטרי פוינט לאפליקציה. אז בעצם אני רואה שזה ה-base activity. בואו בעצם נפתח פה ממש את ה-base activity, שנוכל לראות מה אנחנו הולכים לעשות. ואני בעצם פותח סמלי, שזה בסוג של ה-intermediate language של הקוד, והמקום שבו אנחנו בעצם הולכים לטרגט זה ה-on-create, זה המתודה שנקראת כשפותחים את האפליקציה, ואנחנו בעצם נרצה להכניס לתוכה הפונקציה משלנו שתקרה כשהאפליקציה תיפתח. זה כל מה שאנחנו הולכים לעשות. בשביל זה בעצם יצרנו סקריפט פייתוני, שמה שהוא עשה הוא בעצם מוסיף עכשיו את ה-permissions לאנדרואיד מניפסט, וכמו כן בעצם הוספנו פונקציה לתוך הקוד שנקראת win0 שהוא תעשה את הקסם שלנו, במקרה הזה טעינה דינמית של קוד משרת, בסדר? הדבר הבא שאנחנו הולכים לעשות זה לבנות את ה-APK, מכיוון שזה לוקח טיפה זמן, אני רוצה לקפוץ ובעצם ליצור איזה גרסה. עכשיו, מה שאני בעצם עושה כרגע, אני מצד אחד יוצר APK שמתנהג אותו דבר, אבל יטען עוד APK משרת חיצוני. הדבר השני שאני רוצה להראות זה למעשה מה כתוקף הייתי עושה. הייתי יוצר גרסה אחת לגיטימית לחלוטין שלא עושה משהו מעניין, ואחרת נוספת שתעשה משהו כן מעניין. אז במקרה הזה אני בונה אפליקציה שלא משהו עושה הרבה. נבנה אותה בינתיים. ופה בעצם אני נמצא, סיימתי את הבנייה של ה-APK, אני אחתום עליו בעצם עם המפתחות שעכשיו ייצרתי, והדבר הבא שאני הולך לעשות זה למעשה להתקין את ה-APK על המכשיר שלי, בסדר? אוקיי, זה סיימנו. ודבר אחרון שאני הולך לעשות לשם ההדגמה, הוא למעשה להרים פה שרת, שנמצא במקרה הזה על המחשב שלי, יכול להיות בכל מקום אחר, ובעצם הוא מי שייתן את הפידינג, ייתן את ה-APKs שאנחנו יוצרים. אז בואו נראה את זה עכשיו מתחבר כל ביחד. פותח את המשחק, אנחנו רואים את ה-LOOSPIL, האינדיקציה זה שבעצם טענו לוגיקה חדשה על דוח המשחק, והמשחק בעצם עובד כרגיל. עכשיו, הדבר האחרון בעצם בתהליך
הוא להסתכל על איזה דברים מעניינים היינו יכולים לעשות. אז במקרה הזה יצרתי פה עוד גרסה של אותו EPK, שבמקרה הזה מה שהיא תעשה, שקל מאוד לנחש, בעצם תאסוף מידע כמו ה-last calls, ה-meetings, כל מיני דברים כאלה, ובעצם במקרה הזה אני יכול להחליט שאחרי כמה זמן, אחרי איזה כמה שבועות, אני יכול להחליט שמעכשיו אני רוצה לטעון את ה-EPK הזה כשאנשים משחקים במשחק שלי. עכשיו, אחד הדברים המעניינים הוא שאני לא עשיתי שום שינוי ב-EPK, אני נגיד שבוע אחרי זה שעה ומשחק במשחק, ובעצם זמן שאני משחק במשחק, אתם יכולים לראות בצד, למעשה בצד שמאל, רציתי להראות אתכם שאני מצליח לעבור שלב פשוט, בצד שמאל אנחנו יכולים לראות בעצם את המידע במכשיר שלי, את ה-last calls, את ה-contacts, את ה-meetings וכו'. וזה בעצם הפואנטה של הדבר הזה. עוד פעם, הדגמה מאוד מהירה, אבל אני מקווה שהיא מעבירה את ה... את המסר של הסיפור הזה. אוקיי. אוקיי. אז הדבר הבא שיכול להיות שכשהסתכלתם על ההדגמה הזאת חשבתם עליו, זה עוד כלי שמשתמשים הרבה פעמים בשביל לזהות דברים מרושעים, וזה כמובן איזשהו בלקליסטינג על IPs ועל שרתים וכולי. גם בהדגמה הזאת יש לי פה שרת, שאחרי כמה זמן שרואים שמשתמשים בו אפשר לעשות עליו בלקליסטינג ולהתריע על זה, כאפליקציה שעושה אולי משהו רע. ואחד מהקונספטים המעניינים בשביל לעשות, להפוך את החיים עוד יותר קשים לאנשים שמנסים להגן, זה לשנות טיפה את היוצרות, ובמקום לנסות לגשת ולטעון את הלוגיקה המרושעת משרתים יהודיים שלי כתוקף, לנסות להתעלק על שירותים ציבוריים. אחד הדברים המעניינים שהם כמובן לא טריוויאליים, אבל כמובן בריא ביצוע, זה לנסות לחשוב על זה שבמקום להזין את ה-EPK משרת שלנו, אפשר לעשות איזשהו קידוד של המידע גם ברשתות חברתיות. נגיד ליצור אפליקציה שהיא פשוט קוראת פידים מטוויטר, וכשלי כתוקף בא, אני יכול בעצם להחליט שבמקום פוסטים בפייסבוק או בטוויטר, אני יכול להעביר איזשהו או פקודות או ממש APK שיטען דינמית על ידי איזשהו שרשור של הודעות במדיה החברתית. הדבר הזה הוא כמובן עדיין אפשר לזהות אותו, אבל הוא הופך את החיים לעוד יותר קשים לאנשים שמנסים להגן מפני התקיפות. אז ההרצאה עד עכשיו הייתה די פסימית, אני בדרך כלל, בגדול מה שהתעסקנו בו זה להראות כמה המצב הוא לא הכי טוב ומה הבעיות של הגישות הקלאסיות. המטרה שלי ברגעים הקרובים, לפני שככה נסיים, כמובן להבהיר שהגישות שדיברתי עליהן הן הגישות, זאת אומרת, הן גישות מדהימות גם בתחום של Application Security וגם בתחום של Malware Analysis, והן עובדתית מזהות הרבה מאוד דברים יפים. מה שאני בא ומנסה להגיד זה שאנחנו חושבים שבתחום של מובייל, במיוחד לאור המאפיינים של מערכות הפעלה ניידות, יש עוד דברים שאתה יכול לעשות. אחד הדברים שאנחנו נגיד מאוד מפוקסים בהם, זה לנסות למדל לא רק את ה-EPK עצמו, לא רק את האפליקציה עצמה, לנסות לחשוב על כל הרצף של התקיפה. יש לך הרבה מאוד מידע מאוד מאוד ערכי שאתה יכול להוציא דרך זה. אתה יכול לחשוב על המידול של developers, לנסות למדל את מאיפה האפליקציות מגיעות, לנסות למדל הרבה מאוד מאפיינים סביבתיים שעוזרים לך לקבל עוד נקודות במשחק הזה. עדיין להתבסס על המנועים הקלאסיים, אבל לחזק אותם מאוד באמצעות הרבה מאוד יוריסטיקות וקונספטים יפים. תחום אחר שאנחנו רואים בו הרבה מאוד ערך, הוא התחום של crowd wisdom. על ידי זה שאתה ממדל המון המון אפליקציות ויש לך גישה להמון אפליקציה. אפשר בעצם לנסות למדל איך אפליקציות מתנהגות לאורך זמן, למדל איך אפליקציות לגיטימיות מתנהגות, איך עוד מתנהגות, איך פוקימון גו אולי לאורך זמן מתנהג, ובזכות זה לזהות גם קמפיינים שהגישות הקלאסיות פשוט לא מצליחות לזהות. זה החלק שאני הכי אוהב בהרצאה, לדעתי הוא לרוב מגוחך ואני מתנצל. אז אני חושב שרוב מי שנמצא פה, מאוד מאוד ברור לו הנקודות שיושבות פה על המסך, אבל אני חושב שכשחושבים על באמת את עצות, הרבה פעמים העצות הן לא עבורנו ישירות, אלא לקולגות שלנו. אז אני לאורך שנים, אחד הדברים שמדהימים אותי זה מה שקשור ל-human factor. זאת אומרת, יש עקרונות מאוד מאוד בסיסיים, חלקם רשומים פה על המסך, שיהפכו את השימוש שלנו במכשירים ניידים ליותר בטוחים. לא בולט פרוף, אבל מאוד משפרים. מצד שני, אני רואה במשך כבר 15 שנה, אנשים עושים את הדברים הכי מטומטמים בעולם, ובזכות זה בעצם מאפשרים הרבה מאוד תקיפות להפוך להיות מאוד פופולריות ומצליחות. אז לסכם, תנסו להוריד בעיקר
sources בטוחים. מצד שני, אנחנו רואים הרבה מאוד גם תקיפות שמגיעות מהסורסס האלה. תיזהרו, תראו אם משהו מוזר קורה, תראו אם הבטריה שלכם בקונסמפשן מאוד גבוה, את אגב אינדיקציה לחלק מהתקיפות שראינו לאחרונה. ואני חושב שהדבר המאוד מאוד חשוב, שהוא מאוד בולט במובייל, בזכות הסייקלים של האפדייטס, זה תוודאו שאתם רצים תמיד על הגרסה הכי עדכנית שיש במערכת הפעלה שלכם. אחד הדברים שאנחנו רואים הרבה פעמים קורים, זה שחולשות מתגלות, מתוקנות על ידי יצרן מערכות ההפעלה, ואז תוקפים שלא ידעו על החולשה לפני זה, מנתחים את הפאץ', מנתחים את השיפורים ואת השינויים, ובזכות זה יש להם בעצם כלי תקיפה נורא אפקטיבי על כל מי שלא עדכן עדיין. ולכן אני חושב שזאת המלצה שנשמעת בנאלית, אבל היא שווה הרבה מאוד מבחינת סקיוריטי. במקרה של ארגונים, כמובן ההמלצה היא להסתכל על פתרונות שיודעים לתת מענה גם של זיהוי וגם של עצירה של התקיפות. אני פחות רואה את זה בשוק הפרטי, אבל בתחום הארגוני אנחנו רואים הרבה מאוד כלים מהסוג הזה. זהו, תודה רבה לכם חבר'ה. שאלות למי שרוצה, אפשר גם עכשיו, גם אחרי זה באופליין, מוזמנים. תודה.